כן, זהו, יש דף מקורות, אני מקווה שנצמד אליו. ברוכים הבאים, שלא יהיו אי הבנות, כל הערב הזה מההתחלה ועד הסוף כמעט הרימה אביגיל פה. וכל הכבוד לעל כך. אני לא רוצה שזה ייכנס לזמן שלי, אנחנו נהיה מאוד מאוד קפדנים בנושא הזמנים היום, עד כמה שאנחנו יודעים להיות קפדנים. ואני רוצה רק להגיד משהו לגבי מה שאביגיל רמזה בנושא של סבסטיה, שומרון העתיקה, ויושבת פה דוקטור נורמה פרנקלין, שיכולה להרחיב על זה הרבה יותר ממני. שומרון העתיקה נחפרה בסדר גודל ש... זאת אומרת שכמעט ולא קיים בערים אחרות, ערים מקראיות אחרות, בסדר גודל של מגידות, זאת אומרת חפירות של מאות אנשים, והשקעות שלא קורות היום באתרים תנכיים. הלוואי, זאת אומרת... זאת אומרת, כשאני ראיתי את התמונות של תוכות החפירה, לא האמנתי, הם פשוט הרימו משטחים שלמים של מאות מטרים והחזירו אותם למקומם. את כל הגבעה שאתם תעלו היום של ארמון אחאב, הם הרימו את כל האפר הזה והחזירו את זה איך שזה. זאת אומרת, יש מקומות שלמים שהם הרימו, העיר הזאת קילפו אותה והחזירו אותה, והממצאים שמתחבאים, הממצאים על פני השטח הם כל כך מרשימים, שמה שקורה מתחת לפני השטח הוא בכלל... בסדר גודל אחר, אבל זה, שוב, זה ההרצאה של נורמה. מה שאני הולך להתעסק זה, אתם יודעים, אנחנו אוהבים דרמות ואוהבים מלחמות, אין דברים יותר טובים מלדבר על מלחמות, ואני הולך לדבר בעצם על לוחמים חולמים ונביאים בשומרון העתיקה. זה בעצם חלק מעבודת ה-MA שלי, שעסקתי באחאב כדמות צבאית, המאה התשיעית לפני הספירה. ואני רוצה לקחת בעצם כמה אירועים מכוננים בעיר שומרון, ספציפית בעיר שומרון, בגיאוגרפיה של העיר שומרון, ובעצם לנסות, שננסה כולנו לחוות אותם יחד, להבין מה קרה כאן. ואנחנו נבין שהדברים הם, מה שיפה בסיפורים האלה, כשאנחנו קוראים הרבה פעמים סיפורי תנ"ך, אני שוב, שאף אחד לא יבין אותי לא נכון, יש דמויות בתנ"ך שהן דמויות מקראיות, זאת אומרת שאני יודע עליהן מהמקרא, ויש דמויות היסטוריות, שיש לי הקבלות חיצוניות לדמויות האלה, ואני יכול לעשות זום אין ולהגיד, הנה, הדמות הזאת חיה כאן וכאן וכאן, והיא עשתה ככה וככה וככה. למשל, אברהם, אני לא יודע להגיד איפה, זאת אומרת, לשים את האצבע, הנה אברהם, בסדר? חוץ מנערת המכפלה, אבל כל הדמויות שאנחנו מדבר עליהן היום, הן דמויות היסטוריות, הן דמויות שיש לנו הזכרות חיצוניות אליהן, והדברים כאילו פתאום צפים ומתנגשים לנו מול העיניים מאוד מאוד חזק. אם אני מחבר את זה לגיאוגרפיה, אני בכלל שוחה באיזה סרט הוליוודי תנכי מאוד מאוד מרגש. אז אני מתחיל, אני מקווה, כמובן ש... אוקיי. אז זה חלק מהתזה שאני דיברתי עליה, אני לא רוצה להרחיב, פשוט אני עשיתי ניתוח של בית עומרי, כן? בסיפור של שומרון העתיקה. למה זה לא עובר? הוא כן עובר? למקרן ולא למסך. אני צריך לדבר איתו, להיות חבר שלו. פשוט תעבירי את המצגת לבא. נראה לי אולי נגמרה הסוללה. תמיד זה קורה בזמן הזה, כמובן, למה שיקרה אחרת. תוכל להעביר פשוט שקופית? לא עובר? נשאר איתנו. לדעתי זה פשוט מה לעשות, לא יודע, הוא לא מדבר. אוקיי, ככה הוא כן מדבר? ככה הוא לא מדבר? אולי מכה בריחה כמו שלמדנו. טוב, אני ברשותכם אמשיך, בסדר? אני אמשיך את הרציונל של הדברים. תראו, מי שמקים את העיר שומרון, מי שבונה אותה, זה לא סוד, זה בית עומרי. בית עומרי באים עם תזה, באים עם תיאוריה, באים עם איזשהו אירוע מכונן. האירוע המכונן של בית עומרי זה שהם באים מהצבא, הם אנשי צבא. עומרי הוא שר מחצית הרכב, וברור לכם שהוא בא עם איזושהי תפיסה צבאית. כשהוא בונה את שומרון, הוא בונה אותה עם תפיסה צבאית. הבן שלו הוא לוחם. כמעט כל המפגשים שלו עם אחאב הם מפגשים של לחימה. ועומרי מתחיל את דרכו, נקרא לזה את דרכו הפוליטית, בשש שנים של קרבות כנגד תבני בן גנת. זאת אומרת, מדובר על משפחה של לוחמים, משפחה
של חבר'ה שיודעים מה זה קרב, שיודעים איך לנהל קרב. וכפי שאנחנו נראה בהמשך ההרצאה, הצבא הישראלי שעמד לרשות הממלכה הזאת לא היה צבא רגיל, היה צבא סופר דופר דופר מוכשר, צבא ששמעו הסתובב בכל העולם, צבא שהיה לו גם קלף מנצח. ואנחנו מדברים על המאה התשיעית לפני הספירה, זה איזושהי סכמה מאוד מאוד נחמדה שמראה לנו הפוינטר שלנו. הסכמה הזאת מראה לנו בעצם על איזה תקופה אנחנו מדברים. מישה מלך מואב, שלמנסר השלישי זה החבר'ה של אשור, בן הדד השני ארם, והנביאים, ובני הנביאים יודעים הכל רק לא למחול כמו שאומר השיר, אבל אלה נביאים, הנביאים הדרמטיים ביותר של התנ"ך נמצאים בתקופה הזאת. יהושפט מלך ישראל, אחאב ואחזיה, ומצרים, נעזוב את זה, אבל זה גם אירוע מאוד מאוד מעניין, אבל זה ככה שקף ששם אותנו על במת ההיסטוריה. אני רוצה לעבור, לא, עשיתי הפוך, אני רוצה לעבור הלאה, לראות את הקרבות. אז כמו שאמרתי, משפחה של לוחמים, עומרי, אחאב, אחזיה, אנחנו לא שומעים על הקרבות שלו, יהורם ללא ספק גם כן נלחם, המון המון, זאת אומרת, לא מעט הזכורים של קרבות של החבר'ה האלה, ואנחנו רוצים לפגוש את הקרבות. אז הנה הקרב הראשון שמוזכר לנו על העיר שומרון, זוהי העיר. שימו לב, לא נתעמק בארכיאולוגיה שלה, אבל רק שתדעו שזו אחת מהערים עם הארכיאולוגיה הכי מרתקת, שיטת הבנייה האומרידית שבונה קירות מסביב לעיר, ממש כמו הר הבית, ובעצם מייצרת איזשהו פודיום מוגבה. לא בטוח שזה משיקולי אבטחה, אלא כנראה משיקולי פאר. העיר מאוד מאוד מוגנת, נמצאת בלב הממלכה הישראלית, עיר אפשר להגיד שיושבת שעננה לבטח, אבל לא לעולם חוסן. הקרב הראשון על העיר שומרון, אני מבאתי את המפה הזאת כדי להמחיש את הקרב הראשון על העיר שומרון, הקרב של בן הדד. בן הדד מלך ארם צר על העיר שומרון ומעמיד את אחאב במצב מאוד מאוד לא נעים. כן, בן הדד צר על העיר שומרון, ובן הדד קבץ את כל חילו, הוא 32 מלך איתו וסוס ורכב ויעל ויצר על שומרון. זה בעצם הקרב הראשון שמוזכר לנו על העיר שומרון. הבאתי את המפה הקודמת כדי להמחיש לכם נקודה מאוד מאוד מעניינת. כפי שנראה תכף במצגת, אני עכשיו סיפרתי לכם, עומרי, משפחה של לוחמים, משפחה של עניינים, ותראו איך הוא משפיל את אחאב, וישלח מלאכים אל אחאב, מלך ישראל העירה, ויאמר לו, כה אמר בן הדד, כספך וזהבך לי הוא, ונשיך ובניך הטובים לי הם, ויען מלך ישראל ויאמר, כי דברך אדוני המלך, איזה מלך אתה אמרת הרגע, סיפרת לנו שהוא גבר ושהוא מלחם, תראה מה זה, הוא שולח לו מברק, מתקפל. ממש לא חברים. מה שקורה כאן, צריך להבין את הגיאוגרפיה בשביל להבין את הדו-שיח הזה. הצבא של העולם הקדום זה לא כמו הצבא שלנו. הצבא נמצא במקום מסוים. לצורך העניין, הנחת העבודה של המחקר, הצבא נמצא בישראל. לצבא המקצועי של הממלכה הישראלית אין מה לעשות בשומרון. יש לו פה אולי איזשהו משמר קטן. וכשפורצת מלחמה, זה לא אנחנו מתקיפים את איראן ומפתיעים את הכור האטומי. מכריזים על הכרזת מלחמה, קובעים מקום, נלחמים כמו בני אדם, רוצחים אחד את השני וקשוטים קפה בערב. זה לא עובד ככה שאתה מפתיע אותי. בן הדד עושה מעשה לא ג'נטלמני לצורך העניין. הוא מגיע באיגוף אחורי, לא דרך המלך, הוא עולה דרך עמק תרצה ככל הנראה, ותופס את אחאב, בוא נגיד, עם המכנסיים למטה. אז מה הוא אומר לו? תביא לי כסף וזהב. מה אומר לו אחאב? תפדל, תן לך כסף וזהב. אבל בסאבטקסט אחאב אומר, כסף וזהב, אין בעיה, עוד שנה אני בא לקחת את זה, אבל עם ריבית, כן? זה מה שאני, זה הפירוש שלי לאירוע. עכשיו שימו לב להמשך הדיון שהוא בהחלט מאוד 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 מעניין, וסליחה שאני מתעכב על הקרב הזה, אני מאוד מאוד אוהב אותו. עשיתי ממנו מאמר שלם. כדברך אדוני המלך לחני וכל אשר לי, וישובו המלאכים, ואמרו כה אמר בלה בלה בלה, ואז אומר לו בן הדד משפט מעניין. לא, תודה, אני לא מסכים להסכם קנייה שלך, אני רוצה לבוא לקחת. והיה כל מחמד עיניך, ישימו ובידיו ולקחו. מה? הרגע הסכמתי, אני אביא לך, מה אתה צריך לבוא לקחת? פחות כוח אדם. אומר לו בן הדד, תראו איזה יופי, מה עושה אחריו. ויקרא מלך ישראל לכל זקני הארץ, ויאמר, דעונה וראו כי ראה זה מבקש. שני דברים מעניינים קורים פה. אחד, הוא לא מסכים. מה אכפת לך? שיבוא ייקח. שתיים, הוא מתחיל לגייס את דעת הקהל. שוב פעם, זה טקטיקת מלחמה מה שקורה פה. זה בכלל לא סאבטקסט. אחאב מבין שברגע שהחיילים הארמים נכנסים לעיר, מה קורה? זהו, הוא לא מלך יותר. זאת אומרת, משהו, אם אני משלם עכשיו כופר, סבבה, בסדר. אבל אם החיילים הארמים נכנסים לעיר, יש לי פה הפסד. ולכן הוא חייב עכשיו להפוך ולגייס את כל הקלפים שעומדים לרשותו. הוא הולך למלחמת אין ברירה, ומה הוא צריך לעשות עכשיו? לגייס את דעת הקהל.
ובגלל זה הוא מתחיל לעשות דמוקרטיה, לשאול את זקני העיר, שזה משהו שבוא נה, חבר'ה, אנחנו במאה התשיעית לפני הספירה, זה לא בדיוק, דמוקרטיה זה לא משהו ששמעו עליו בכלל. והוא בהחלט עושה את זה, ואני קורא לזה רוח לחימה, כי הוא מתחיל לגייס את רוח הלחימה של העיר לקרב מאוד מאוד מעניין שהוא תכף עושה. ויאמרו למלאכי הדד, אמרו לאדוני המלך, ככל אשר שלחת אליו דך בראשונה אעשה, והדבר הזה לא אוכל לעשות, וילכו המלאכים וישבו דבר, וישלח אליו בן הדד, ויאמר, משפט שאני מאוד אוהב, כה יעשו לי אלוהים וכה יוסיפו, אם ישפוק עפר שומרון לשעלים לכל העם אשר ברגלי. אתה, אחאב, התבלבלת. הצבא שלך ייקח לו שלושה שבועות להגיע מישראל. אני, אין מקום בעיר לסוסים שלי להיכנס. אני תכף הורס לך את העיר. אומר לו אחאב, דברו דברו, אל יתהלל חוגר כמפתח. קח אוויר, תירגע, תעשן, עוד לא ניצחת את הקרב. ועכשיו, מה שקורה זה אירוע מאוד מאוד מעניין. חמש דקות נשארו לי, אוי ואבוי. טוב, בקיצור, אחאב מנצח. נעבור לקרב הבא, הוא מנצח בטקטיקה של הפתעה. בסדר? וזאת טקטיקה מאוד מאוד מעניינת שמופיעה לנו בדברים אחרים. סליחה שאני קופץ קדימה, בא לי להספיק איתכם עוד שניים, שלושה דברים. רצף המאורעות במקרא ממשיך ככה. קרן נבות אליהו, אחזיה מומלך למלך, ומת מיד לאחר מכן ירורם מולך על שומרון, ארבעת המצורעים בשער המלך, וזה בעצם המצור הבא. המצור הזה הוא הרבה פחות נחמד, הרבה פחות נעים, הצבא הישראלי הרבה יותר חלש, ויש לנו את הסיפור המזעזע שאישה אומרת לחברתה, בוא נאכל היום את בני, מחר את בנך, ואז הם באים בטענה למלך שהאישה לא מקיימת את, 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 את מה שהם החליטו, וצועקים למלך, והמלך מה עושה? אומר, חבר'ה, תביאו לי את נציג האלוהים פה בעיר ורוצים להרוג את אלישה. ואלישה אומר, ויאמר אלישה, שמעון דבר אדוני, כה אמר אדוני, כעת מחר שאה סולת בשקל ושאתיים שעורים בשקל בשער שומרון. מחר כבר העיר הזאת לא תסבול מרעב, וארבעת המצורעים בשער המלך מספרים שהעיר נושעת. הנביא עמוס חי במאה השמינית לפני הספירה, זאת אומרת, זה ברצף המראות, על זה אנחנו מדברים, ועל מה הוא מדבר בעיר שומרון? הוא השעננים בציון הבוטחים בהר שומרון, נקובים ראשית הגויים, ובאו להם בית ישראל, עברו כולן הראו, הולכו משם חמת רבה, הורדו גת פלישתים הטובים מן הממלכות האלה, עם רב גבולה מגבולכם, המנדים ליום רב, התגישון שבת חמאס, השוכבים על מיטות שן וסורחים על הריסותם, ואוכלים קרים מצון ועגלים מתוך מרבק. שחיתות שלטונית בתוך העיר, יש לנו מעמד של הצולה ומעמד של עיקרים, והנביא עמוס אומר, שומרון לא עלינו תחרב. ומתי זה קורה? אבל גם ששומרון נחרבת, סליחה על הביטוי, נחרבת עם קלאס. מי שמחריב את שומרון זה הממלכה האשורית, שהם חבר'ה באמת באמת אכזרים. בוא נגיד שדעש ידעו ממי ללמוד. לחבר'ה האלה לא היה צבא, כמעט היה להם צבא מאוד קטן, הוא ישב באשור. ולא היה, הם היו שולחים מכתב, אח שלי בוא תשלם את המס הזה. לא שילמת? אין בעיה, אין התראה חוזרת, אין פתק שני בצבע אחר. הצבא האשורי הניע, וברגע שהוא הניע זה כבר לא יעזור לך. יש להם צבא מאוד קטן, הם לא מגיעים לכל מקום, הם לא רצה לגיונות הרומי שמזיזים. ברגע שהוא נסע לאנשהו, זהו, נגמר. העיר הזאת נמחקת, זה שלטון על ידי פחד. והחברה האלה מגיעים לעיר, נלחמים עם העיר ומקדישים תבליטים וכתובות שלמות לאיך הם הכריעו את שומרון. ובזה אני אסיים את ההרצאה. תראו, המון השקעה בהחרבה של שומרון, וסרגון השני כשכובש את העיר, אגב על זה כתבה נורמה פה גם מאמר מאוד מאוד יפה, תראו מה הוא כותב, נלחמתי בהם והקיטים 27,280 היושבים בה מרכבותיהם, נסעתי כשלל, 30,000 איש הגלתי משומרון. בוא נגיד שהוא הגזים, חבר'ה זה מספר עצום, בוא נגיד שזה מכל המחוז, זה עדיין מספר עצום במונחים של המאה השמינית לפני הספירה. והדבר שהכי ריגש ועניין אותי, שימו לב, 50 רכב גייסתי לי מתוכם למשמר המלכותי, 50 רכבים זה מרכבות ברזל. המרכבות האלה מופיעות לנו גם בקרבות אחרים בהיסטוריה שהצבא הישראלי מופיע. בתקופה הזאת הצבא האשורי כבר לא מגייס שכירי חרב מממלכות אחרות, זאת אומרת הוא הפסיק עם זה, הוא משתמש רק בחיילים אשורים. כמה זמן נשאר לי? נגמר. משפט אחרון, חבר'ה, מלך אשור מחריב את ממלכת ישראל, אבל אומר החיילים האלה, אני חייב חבר'ה כאלה אצלי בצבא, ומגייס גדוד שלם כדי שיהיה איתו במלחמות הבאות שלו. אני סיימתי,
ושיהיה לנו ערב נפלא.